חיים קוראים לו השף. אז ככה, אתה מנסה לעלות במסת השריר, אתה רוצה קצת להתנפח, לגדול, ואתה שואל האם לעשות עם זה אירובי, האם להוסיף קצת לסיבולת לבריאה. אוקיי? אז זה קצת שאלה מורכבת, ואני מנסה לסכם את זה בכמה נקודות מאוד פשוטות. אחד, אם אתה שחיף, אנורקס, ממש רזה וכולי, ואתה לא מצליח לעלות במשקל כבר הרבה זמן, הדבר האחרון שאתה צריך זה אירובי. הדבר האחרון שאתה צריך לעשות זה לרוץ. לצערי אני רואה אנשים מאוד מאוד רזים שאומרים לי, אני כבר מנסה חודשים לעלות במסת השריר, לגדול, לא רואה כלום. ואז אני רואה אותו על הליכון רץ, אוקיי? אין לך מה לחפש בהליכון, אין לך מה לחפש בלרוץ ובפעילות גופנית. עכשיו כמובן שאם יש איזושהי מחלה או איזושהי סיבה רפואית שמצריכה אותך לעבוד על סיבולת לב ריאה, זה משהו אחר לגמרי, אוקיי? אבל רוב האנשים, רוב הצעירים או המבוגרים שרוצים לעלות במסת השריר והם רזים עכשיו, הדבר האחרון שהם צריכים זה אירובי. מי כן יכול לעזר באירובי? כולנו יודעים שלאירובי יש יתרונות על הגוף, סיבולת לב ריאה, משפרת מערכת הנשימה וכולי. עכשיו, סבבה, זה נכון, אבל אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מהי המטרה העיקרית שלנו. אוקיי? אם המטרה העיקרית שלך היא לעלות במסת השריר ולהתנפח, אז מן הסתם שהעדיפות תהיה לאימוני כוח ומשקולות ולא לאירובי. זאת אומרת, דבר ראשון, אם אתה מחליט כן לשלב אירובי ואימון כוח, אימון כוח יבוא קודם ולא אירובי, אוקיי? כי אתה לא רוצה להגיע עייף לאימון כוח. זה דבר ראשון. דבר שני, צריך להיות מאוד מתון. מרתוניסטים לא נראים שרירים וגדולים, אוקיי? מן הסתם, כי הם רצים מרחקים ארוכים. אם אתה מתכנן לרוץ 10 קילומטר כל יום, תשכח מלגדול, אוקיי? יש עיבוד מסת שריר, לא תספיק להגיע לקלוריות שלך ביום, לא תגדל. אוקיי? אז אנחנו רוצים לעשות את זה מתון. אם אתה כן מחליט להוסיף אירובי, פעילות גופנית אחרת, אנחנו רוצים 20-30 דקות, פעמיים שלוש בשבוע, מספיק. אוקיי? לא יותר מזה. עצימות בינונית, לא גבוהה, לא גבוהה מדי, אנחנו לא רוצים, אנחנו לא מנסים, המטרה העיקרית פה היא לא לשפר סיבול לב ריאה. המטרה העיקרית לשלב סיבול לב ריאה עם אימוני כוח. עכשיו, דבר מאוד חשוב, אם אתה רץ, אתה לא שחיף, אתה לא אנורקס, אתה באמצע, אתה בינוני. אם אתה רץ ולא משלים את הקלוריות שרצת, יהיה חסך קלוריות, אתה צריך להשלים אותן דרך אוכל. אם אתה רץ ולא השלמת את הקלוריות דרך אוכל, אתה לא תגדל, אתה תראה את זה, אתה תראה ששבוע אחרי שבוע, אתה נשאר באותו משקל. אז גם אם קשה לך להשלים קלוריות, שים לב שהאירובי יקשה לך עוד יותר, אוקיי? אז בלי לעשות את הוידאו זה ארוך מדי, שחיפים, אין לכם מה לעשות עם אירובי. כל השאר, אתם יכולים לשלב אירובי, שיהיה משהו מתון, ריצה קלה, הליכה מהירה, ופעמיים שלוש בשבוע, לא יותר, וכמובן לדאוג שאתם משלימים את הקלוריות. אם הסרטון הזה עזר לכם, תנו לי תגובה קטנה, משהו שבא לכם לראות בעתיד, לייק ותשתפו את הסרטון כי זה יעזור לי מאוד. שיהיה אחלה.